אקח אותך לישון אחרי שהם ייכנסו למיטה לישון, טוב? טוב, אופיר, עכשיו הולכים לישון. אופיר, ישנים באוטו עכשיו. נחמם לאוטו? עכשיו אל תיגע לי בטוסיק. מה? אופיר, אל תיגע לי בטוסיק. בואי, איפה האוכל שלך? אופיר, לילדים. אופיר, די. אופיר, אסור לך לגעת לי בטוסיק, טוב? מה פתאום? זה גוף פרטי שלו. אל תיגע בי, אופיר. רק אל תיגע בי, טוב, אופיר? אני שם משהו שמרגיע אותנו, וכאילו זה הרגיע אותנו לישון, בסדר? אבל די, אל תיגע בי בטוסיק, טוב? אל תיגע לי בטוסיק. לא נגיע לגוף פרטי. לא, סבתא, לא יהיה. קצת. היא לא מפריעה לך, צחק, היא רק יושבת. לא, אבל היא רק יושבת. סבתא, לא! די! תעשי לי כמה, זה נראה כאילו את בכיינית. מה היא עושה? ואם זה כשאתה היית קטן, לא הייתי שמה אותך עם... קודם זה הרגיע אותך וגם אותי. אבל די, אני לא מגיע. אפשר לעבור. אופיר הזיק, אני מזיק. אני לא מגיע. משי אפשר... אופיר, אפשר לזום אותה לידך? אופיר, רק אל תיגע לי בטוסיק. לא נוגע לך, די כבר. רק אל תיגע בי, טוב? אור הבוקר, אצא לי השוקה. איי, קשה לה עם זה. בואי, לא צריך. היא לא רוצה על הבטן. היא לא רוצה על הבטן. אותי זה לא הרגיע. די, רותם. תיגע לי, אז אל תיגע בי. טוב, אני לא אגע. רותם, תפסיק. מי די, זה? אבל רותם. מי זה? לא אני, זה שושה. מה נבדוק במצלמה? בואי לסבתא, בואי.